היום נכנסנו, והיום בלילה כמובן אנחנו נכנסים לחודש שב, מזל היה, חודש מאוד משמעותי כמובן, הרבה מאורעות, הרבה היסטוריה, ומה שנקרא לכם פה דברים שמבוססים על הספר שלנו, אין מזל לישראל, אסטרולוגיה באור היהדות, יצא בהרבה שפות, אנגלית, צרפתית, ספרדית, כל זאת, רוסית. וספר מאוד מעניין, מבוסס בעצם על ספר היצירה, שמייחס לכל חודש אות, מזל, אות, וכוכבים כמובן. זה היסוד שבעצם הבריאה, שנבריאה בלשון הקודש, והאותיות. ראשית ברא אלוקים עת, כפי שמהזוהר, מאלף עד תף. כן נראה פה דברים מעניינים, כפי שאמרתי, נוסיף כמובן על החודש, חודש אב. חודש חשוב, אב, גם מאוד משמעותי, אב זה יסוד, זה שורש. א' ב', בעצם נשארים בזה גם רמז, חודש של א' ב', ידוע. שספר איכה בנוי על א' ב', איכה יש בבדד, ואחו תבכה, גלתה יהודה, סדר לפי 22 פסוקים, 22 אותיות א' ב', ככה פרקים אחרים, אלא כידוע כפי שהגמרא אומרת, מדוע בפרקים הבאים, שהם גם על פי א' ב', הסדר הוא אמנם עד האות עין זה בסדר, אבל אחר כך שמגיע לעוץ עין, במקום שהעין תהיה באפה לפניה. איני נגרע ופצוע להפיהם, וכתוב להפך, פצוע להפיהם קודם, הפה, ואחרי זה העין. אז אומרים חז"ל, כן? זה מרמז שהחס של מרגלים, שזה השורש של תשעה באב, היה בגלל שהקדימו פה לעין. הם פתחו את הפה, סיפרו דברים כפי שנוח להם. הפה ידוע, הפה הוא הקולמוס של הלב. והם דיברו מה שבלב היה נוח להם. היה נוח להם להיות במדבר, אם בגלל שחיים קלים יותר, האוכל מוכן, מן, מים, הכל מוכן להיכנס בארץ, צריך לעבוד. או בגלל כפי שהזוהר אומר, פשוט ידעו שמגיעים, הנשיאים ידעו שמגיעים לארץ, מחליפים את הממשלה, את השלטון, הם לא יהיו נשיאים יותר. רצו להמשיך הלאה בנשיאות. איך שלא יהיה, היו נגיעות, ולכן הם ראו דברים כפי שמתאים להם, כפי שחז"ל אומרים. דוגמה, הקדוש ברוך הוא סיבב שיהיו הרבה לוויות שם, ימות האנשים, שאנשים יהיו עסוקים בלוויות, ולא לראות אנשים זרים כאן מסתובבים, והם ראו להפך, ארץ אוכלת יושביה פה, יש אנשים מתים אחד אחרי השני, התקפת לב. וזה היסוד של החטא של המרגלים, אשר הקדימו פה לעין, דיברו לפני שראו, לפני שעיינו, וזה בעצם השורש של חטא המרגלים. ולכן בספר איכה, הסדר הוא אומנם בהתחלה כסדר, 22 אותיות פסוקים מהאותיות, אבל אחרי זה הפה קודמת לעין. כל מה, עכשיו נתבונן ונראה מה ספר היצירה אומר על שורש החודש אב. האות של החודש, כפי שראינו גם חודשים אחרים, היא האות ת'. כפי שאמרנו, האותיות, 22 האותיות שימשו לבריאת הכוכבים, היסודות והמזלות. אז ראינו שהאותת, אות של חודש אב, מזל אריה, ויש הסבר. היות והאותיות א', ב', ג', ד', השם משתמש בהם, באלף לאוויר, בית
אות כפולה, ידוע, אותיות כפולות, שיבשו למזלות, לכוכבים, כן? בית, שבתאי, ג' כוכב סדק, גם ג' בגד כפת, כן? הבנו כבר בהרצאות קודמות שבגד כפת, למעשה בגד כפורת, גם בריש יש נקודה, והכוכבים נוצרו עם האותיות האלה, ככה שב' ג' ד' שימשו ג' לצדק וד' במאדים, ככה שהאות היחידה אחרי זה הייתה האות A, שזאת היא האות שבה נברא חודש ניסן, אחרי זה ו' כמובן יר, ז' סיוון, ח' תמוז שעברנו אותו וט' חודש אב, כבר סיינו מה שאבני ססה אומר, שהאותיות ח' וט' זה האותיות של תמוז ואב, ח' חטא ירושלים, זה המקור של עשרות החטאים, ומרמז כמובן על החודשים האלה, חודשים קשים. התכונה של החודש, כפי שראינו גם, שעל פי ספר הארי הקדוש, אחרים, מביאים תכונות של כל חודש וחודש, וחודש אב, התכונה שלו שמיעה, חודש תמוז, ראייה. מאוד מעניין גם, רואים את התופעה ששתי החודשים האלה, ראייה ושמיעה. כן, אלו האיברים שלצרינו הם מקור החטאים, עין רואה. גם שומע, רואה דברים שלא צריך לראות, שומע, שונרה דברים אחרים. ראייה ושמיעה, אלו באמת התכונות הקשות ביותר שמביאים לחטאים, בדווקא החודשים האלה, תמוז ואב, הם תחת האותיות האלה. כפי שאמרנו גם, וכתוב בספרים, בכל חודש יש שבט שלו מ-12 השבטים, אמנם סדר שונה של הזוהר, לפי סדר ההולדה, לפי הארי הקדוש, לפי המחנות במדבר, ראובן, יהודה, ראובן ושמעון, אלו השבטים של תמוז ואב, הראשונים זה כמובן במזרח, יהודה, יששכר וזבולון, ואחר כך היו ראובן, שמעון, גד. וזה המעניין ביותר כמובן, שגם השמות שלהם ראובן על שם הראייה, שהאימא אמרה, והשמעון השמיעה. המעניין ביותר עוד פעם לציין תופעה שבמדבר השבטים שהיו אלה שעשו את עיקר הבעיות, היו ראובן ושמעון, כמו החטאים. ראובן ושמעון, ידוע ראובן הצטרף לקורח נגד משה, שמעון, זמרי נגד משה. כאשר מאוד מעניין לראות פה הגבלה מעניינת בין זמן ומקום ונפש. בכל זאת, החודשים הקשים האלה גם נראו במציאות, כשאומר באמת הגאון מווילנה בספר היצירה. מדוע המרגלים שיצאו לדרך בסוף חודש סיוון, ידוע, הלכו 40 יום, רוב הזמן הלכו בחודש תמוז, מזל סרטן, ועשרה ימים, התשעה באב יותר נכון, כן, בחודש אב, אומר הגאון מבילנה בפירוש שלו בספר היצירה, זו הסיבה למעשה שהם נכשלו בקלות, היות והתכונה של חודש תמוז סרטן זה ראייה, ראייה מאוד רגישה החודש הזה, לכן באמת הם ראו דברים ולא כמו שצריך, כן. יחד עם זה, מה שהביא אפשר להגיד לאסונות של חודש של חודש אב היה שעם ישראל שמעו ש
שהם שמעו את מה שאמרו המרגלים, ובכו, שמע, ובכו, ואז הקשבוך אמר להם, אתם בכיתם בחייה של חינם, כל ההיסטוריה תפקו בחייה של אמת, וידוע. אמרנו כבר הרבה פעמים שהיסטוריון צרפתי שעשה מחקר על תשעה באב, מצא יותר מ-100 צרות בזמן הזה. כמובן, בית ראשון, בית שני, ביתר, גירוש ספרד, גירוש מאנגליה, יורקשייר, מלחמת העולם הראשונה, הפתרון הסופי. אפילו בזמננו, מקטיף, הגירוש היה צריך להיות בתשעה באב, רק תחו את זה ליום, ליהוד. בכל זאת, זה מה שהוא אומר, גוי. הוא אומר, אין לי שום ספק שזו הוכחה ברורה שיש בורא. כן, החודשים האלה, כששמענו חודשים קשים, קשים, לכן באמת צריכים להתחזק מאוד בזמנים האלה, שזה דווקא זמנים שהראייה והשמיעה מאוד רגישים. אני אציין שיש עוד דרך ככה, הארי הקדוש אומר שחוץ מהאותיות שראינו לפי א' ב', גם ידוע שגם כל חודש יש לו צירוף, י' כו' ישמור השמר את הגל הארץ, ויש משמעות כמובן לכל חודש עם הצירוף שלו, אבל מה שמאוד מעניין זה שהארי הקדוש אומר ש-12 חודשי השנה הם בעצם ביטוי של 12 אותיות המילוי של עדנות, כלומר א' 3 אותיות, ד' 3 אותיות, נ' 3 אותיות וי' י' ו' ד', ככה שלפי הסדר א' ל' פ' זה ניסן אייר סיוון, ואילו ד' האותיות הראשונות, ד' ל' זה חודשים של תמוז ואב, ד' תמוז ל' אב, דלים וראשים, עוד גם מרמז על החודשים האלה שהם חודשים של דלות, כן, חודשים דלים, כדלים וראשים דפקנו לתך, גם רש דרך אגב, זה ראובן ושמעון, ראייה ושמיעה, פשוט למעלה, האותיות האלו ממש מתאימות. מה שבני ססחר אומר. אבל יחד עם זה, בני ססחר אומר שלעתיד, שישראל באמת יעשו תשובה ויזכו דווקא לחודש אב, שבו נשמת המשיח מתגלה, אז זה יהפך להפך, לאסון ושמחה. כלומר, המשפט שככה אומר בני ססחר, שדל משלון, מלשון דלות, יתבטא גם שפת אמת אומרת, שבעצם דיליצני, אורימך השם כדיליצני, דלית אותי למעלה, כלומר מלמטה למטה, הרמת אותי. וזה מה שמרמז של העתיד לבוא, אם ירצה השם. אז החודש הזה יהיה חודש של הרמה, של התנסות, של עלייה. יש לציין דרך אגב שהמשך האות ד', כן, משם עד השם, שאמר שזה ד' תמוז, ו... אב, למד, האות תאפיס, זה אלול. נו, מה יוצא לנו? דלת, כן? חודש אלול זה הדלת, הפתח לתשובה, כן? דלת התשובה הפתוחה בחודש אלול, חודש התשובה, מעניין. והתשובה כבריאה בנויה על ידי התבוננות, חיזוק אמונה, וכל זה זה הקדמה. של חודשי תמוז ואב. אם כן, באמת רואים פה משהו מאוד מעניין, איך שהמשמעות של החודשים, הסגולות שלהם גם, יש להם השפעה מאוד גדולה על הזמן. אין מזל לישראל, מה שהספר שלנו, אין מזל שכפי שהגמרא אומרת, על ידי תפילה, על ידי לימוד תורה, אדם יכול להתעלות מהמזל, זה הכוח של ישראל, אין מזל לישראל, שאני אפילו אין מזל לישראל. כל זאת, בטבע, הגמרא בשבת, כמה דפים
הגמרא מתייחסת למזלות ואומרת אפילו מי שנולד במזל הזה הוא יהיה ככה, המזל הזה ככה, ואפילו על חודש אב הגמרא אומרת שמי שנולד בחודש אב אז או שיהיה שקשור לדם כמובן, כן? חודש אב קשור לדין, לדם, וזה מה שהגמרא אומרת, או שיהיה חס ושלום, רוצח, שודד, דם, שפיכות דמים יהיה קל בשבילו, או להפך, יהיה רופא, מנצח, שוחט, נועד, וכל דבר יש בו משמעות. הצורה של החודש המזל, אריה, באמת מסמלת את ה... אומות, בייחוד בבל שדומה לאריה, כי אריה מסוכו ידוע, שאלו שעשו צרות לישראל בחודש הזה. יש כאלה שרואים רמז בראשי תיבות. אב, חודש של צרות מאדום ובבל. אדום ובבל. ולכן הצרות כמובן מרובות בחודש הזה. כל כוכב, לכל חודש יש כוכב, כפי שאמרנו, משבעת הכוכבים, כמובן הכוכבים שאפשר לראות בעיניים, יש עוד, כוכבי הלכת שרואים בעיניים הם שבעה, שבתאי הכי גבוה, יש עכשיו חדשים שגילו, אבל בעיניים רואים שבעה, לכן להם יש את ההשפעה החזקה על העולם, ולכן באמת הם, קשורים גם לבריאה, וכפי שאמרנו, ששבעת כוכבי הלכת נבראו עם שבעת האותיות שיש בהם דגש ובלי דגש, בגד וכפורת, אז בגד וכפורת שמכסים הריש, דרך אגב רואים בעבור הרימה, עם פינה מופיע גם שם הריש עם נקודה, כלומר, נת גם. והסדר, בית שבתאי, ג' צדק, ד' מאדים, כף חמה, וינוס, ריש, מרקיורי. כל חודש, כל כוכב שמשמש בחודש, כמובן אם יש את האות שלו לבנה, זה תף. בכל זאת הכוכב של חודש אב הוא כוכב חמה, כלומר השמש. כלומר זה עצמו מרמז על העצמה של החודש, כמו שהאריה מסמל, כן? מעניין שהשמש, בניגוד להלבנה, שם מרמז על אומות העולם שמשולים לחמה ידוע, ולכן גם מראה שהמזל שלהם חזק בחודש הזה. מעניין שגם הם אהבו את החמה, את השמש, ולכן השבת שלהם זה סנדי. הם בחרו יום ראשון, בגלל זה יום ששולטת בו החמה. לכן זה סנדה, ידוע שכל כל יום קשור לכוכב אחר, יש הסבר מאוד מעניין, הבאתי בספר. אמנם באנגלית זה סנדה מנדה, סן השמש ומנדה השמש, אבל טיוזדי ובין זה זה לא, אבל אחר כך זה ממשיך על סאטרדי כמו זה שבת. והימים האחרים קשורים לאלילים, מה שהם כן בשפות אחרות, בספרדית, בצרפתית, אז כל יום קשור לכוכב. יש הסבר מעניין למה השם של הכוכב, הסברנו את זה בספר שלנו, אין מזל לישראל. בכל זאת, כפי שאמרנו, החטאים של החודש הזה, ראובן ושמעון, ראייה ושמיעה, זה באמת חטאים של גאווה ותאווה. מעניין, כן, כבר גם מבין, זה השור של הכל. זה מה שהיה חטא המרגלים. גאווה, רצו להמשיך להיות נשיאים ותאווה, רצו חיים קלים. וזה מה שהתגלה בנשיאים שלהם. נשיא שבט חודשיו שמעון, אבות מואב, שזה היה על סף הכניסה לארץ. שהזמרי, נשיא השבט, יצא במרד גלוי נגד משה רבנו.
בהשפעת כוזבי, בת נסיך מדיין, שהצליחה לפתות אותה. שמיעת הדברים על ידי נשיא שבט שמעון, בצירוף הגאווה, הייעוד שלו והאופי החזק יציל, הביא להרג רבים, כן? בכל זאת, מה שמאוד מעניין זה הקשר בין הכוכבים, המזלות, למהות של החודש. הצירוף של החודש, של חודש אב, הוא A-V-U-D-A. כאן גם יש הסבר מעניין שהחודשים הראשונים ניסן, נסמכו השמיים ותגל הארץ, ואחרים גם שם השם בצירוף שונה עם י' והחודשים אחרי זה שם השם עם A גם בצירוף שונה. כאשר החודש הזה זה הוויה, מעניין, הוויה A, V, Y, A. אני יודע שבדרך כלל אם זה הפוך, A, בהתחלה זה יש לזה משמעות של דין. ליד השם הוא היה במקנך, כן, זה גם. אבל מעניין שהצירוף הזה הוא גם הוויה, שהגמרא בקידושין אומרת שזה לשון קידושין. אומר רב צדוק הכהן, ראש חודש מנחם אב, פרי צדיק במדבר, שיש בו מידת דין חזקה מצד אחד, נכון? אבל יחד עם זאת, עתיד החודש הזה להפך לששון ולשמחה, להוויה, קידושין, בין ישראל לקדוש ברוך הוא. מאוד מעניין. ככה שרואים פה חודש מסוגל, אמרנו גם, עשינו יוטיוב אלה שמסתכלים שרמז ברור שהשנה הזאת רמזים באמת שאם נזכה לעשות תשובה כמו שצריך אז יכול להפך לששון ושמחה. אותיות רבי עקיבא מביא משהו מעניין כמו על האות ט', על האות של החודש. וזה גם מסביר איך החודש הזה יש את הסגולות של חיוב של שמחה מצד אחד ומצד שני ההפך. אז אומר האות ט', אומר רבי עקיבא, אותיות רבי עקיבא, מסמל בשלילה על טית, על חומר, כן? טית כמו טית, טית וטף מתחלפות. וגם מיטה, כמו שגומר על מיטה. אבל בחיוב, כמובן, זה מרמז על טוב, כן? מה, הפעם הראשונה שהטית מופיעה בתורה זה טית, זה טוב. אלוקים את האור כי טוב, אבל זה מסמל את הטוב. הגמרא אומרת, ובבא קמא, דף נ"א עמוד א', הרואה ט' בחלומו, סיפן יפה לו. כן, יש פה גם טוב. אם כן, יש עוד פעם בחודש הזה, כפי שראינו בדברים האחרים, גם חיוב וגם שלילה. אמנם שלילה, ט' זה מיטה, חומריות, מצד שני, טובה וברכה. אם כן, מפה לומדים דבר חשוב מאוד, זה באמת עיקר הלימוד מאסטרולוגיה, מה עיקר העבודה של האדם בחודש הזה. אם כן, רואים פה עיקר עבודת האדם בחודש הזה, לזכות לשמיעה עמוקה שחודרת ללב. ומעניין שזה הצירוף של השם, הוויה, כיוון שכל צירוף כזה יש פסוקים, מומז בפסוקים, אז הפסוק הוא אסכת ושמע ישראל היום. זה הראשי התיבות, הבעיה, אסכת אי ושמע וו, ישראל יוד היום. דברים, פרק אבזיין, פסוק זה. שהאותיות הראשונות הן הפוכות מהסדר הרגיל, רמזות על שני השבועות הראשונים של החודש שיש בהם דין חזק. אבל יוד קיי, זה האותיות האחרונות של הוויה, הם כסדר, מרמזות על שתי השבועות מטו באב, שהם ימי רחמים, כן? מאוד מעניין. ככה שיש פה דברים מעניינים שרואים בכוכבים, במזלות, היסוד הוא אש, כן, ידוע, אש, ששרפה לצרינו בית המקדש, אבל גם אש אפשר לבנות איתה. מה שמאוד מעניין גם
בחודשים, יותר מזה בימים, שעל פי הקבלה הם מקבילים לאיברים בגוף, שעשה דין, שעשה ימים. ומובא בספרים שהחלק בגוף שקשור לתשעה באב הוא גיד הנשה. אחד מ-365 הגידים שבגוף, שמקבילים ל-365 ימות השנה. מה המיוחד בגיד הזה? הגיד הזה נפגם על ידי המלאך שנאבק עם יעקב. כן? על כן לא יכלו בני ישראל גידי הנשה. ראשית פרק למדי פסוק למדגימה. עתיות עת, לפי הזוהר מרמזות על תשעה באב. מעניין, עת, תשעה באב. מרמז על הפגיעה של השטן ביום הזה. ככה שרואים פה גם בחינה אחרת של היום תשעה באב. גם העניין של הצום כמובן. אבל הטוב שבחודש, מקווים שכבר נזכה לו, זה כמובן משיח בן דוד. בן שבט יהודה, נולד בחודשיו, שמזלו אריה. זה מה שבאמת, בברכה של יעקב ליהודה, אמר גור אריה יהודה. מלכות יהודה אריה, תבטא לכוחות הרע, עם שלוט לאריה. כשבנו בבל, אחרים, שהביאו צרות ורעות על ישראל. על לידת המשיח בתשעה באב, אומר רב צדוק הכהן, מה שמאוד מעניין בפי צדיק במדבר ראש חודש מלאכים רב. הוא אומר, לפי תורת האסטרולוגיה, מזל האריה הוא מזלם של מנהיגים גדולים, כפי שמרמז יסוד חודש זה, לאש. מה שיש פה גם בחינה של זה לעומת זה כמובן, צד אחד. יש פה כוחות של שישתו, של מלכות, ובאמת באסטרולוגיה רואים את זה שהרבה מנהיגים גדולים, מזלם המזל הזה, חודש שקשור להנהגה, ככה שגם השמש, כפי שאמרנו, שהיא המלך של הכוכבים, וקדושה כמובן זה מרמז למלך המשיח, ש... הקדוש ברוך יוציא חמה ממרתיקה וכוח האש, היסוד, יסוף את הרשעים ויביא מרפא לצדיקים. כך שבאמת רואים פה דברים מעניינים ביותר, לימודים חשובים ביותר על החודש, שמצד אחד, כפי שאמרנו, יש בו הרבה צרות, הרבה אסונות, שעות, פרוגרומים, שבחודש הזה גל החטאים של ישראל, חטא עגל, זה גם זה היה גורם. יום פוקדי ופקדתי. אבל יחד עם זה, יש בו את הסגולות של להפך, משיח, יהודה. אם כן, ייתן השם באמת שנבין ונדע עד כמה החודש הזה, שהוא חודש מאוד משמעותי, הרבה הרבה סגולות בחודש הזה, וכדאי להתחזק כמובן כמה שאפשר בחודש הזה, כתוב בספרים, כל רודפי הישיגוה בין הנצרים, אומר, מובא בספרים, כל רודפי כל מי שרודף אחרי יודקה, מה רוצה להבין את החוכמה ואת הבינה, ישיגו, ישיג ובקי. ובקי זה שתי אותיות משם השם שהם רמזות על גילוי מעשי, כמו המעשי. יודקה זה החוכמה והבינה. ובקי זה כמו יד עם חמש אצבעות. זה השכחה של הקדוש ברוך הוא. אם אדם מתבונן כמו שצריך, הוא רואה בחודשים האלה את רב קי סיגוע, הרבה השגחה. וידוע, כתוב בספרים שדווקא השבתות, שלושת השבתות של הזמן הזה, בייחוד שבת חזון, הן השבתות הגבוהות ביותר, הסגולות הגדולות ביותר, באמת הן בחודשים האלה. יש מי שרואים משהו מאוד מעניין
י"ז 17, כן, 17 מספר, היסוד, סבן 17 גימטריה טוב, ותשעה באב זה 9, שניהם ביחד, מה הם עושים? מספר 26. 17 ו-9, 26, י' כבבקי, הנה כל רודפי ההישגוה, י' כבבקי, אפשר להשיג השגות נפלאות בחודש הזה, חודש שיש בה הרבה. אם כן, כפי שאמרנו, בספר שלנו הרחבנו עוד בדברים, זה עושה גם באנגלית, פרסית, בצרפתית ושפות אחרות, ו... כדאי לעיין ולראות, כי זה מלמד על החוכמה העצומה של תורת ישראל, מה שכבר סיפרנו שאחד מגדולי האסטרולוגים בעולם, סידני אומר, שכותב בניו יורק טיימס, וכתב אחרים, ידוע, הוא זה שאמר לקנדי, אל תדע, סרסחו אותך. כשהוא ראה את הספר שלי באנגלית, נתתי הרצאה בלוס אנג'לס, נקרא אבב זה זודיאק, באנגלית זה נקרא אבב זה זודיאק. בדיוק בעלת תשובה קנתה את הספר במקרה, לא במקרה, גאה באותו בניין שהוא גר בסנטה מוניקה, והראתה לו את הספר ואמרה, אתה רואה, you see, Jews also believe in astrology. לא, אמרתי, tell me nonsense. לא תקרא את הספר, הוא פותח את הספר, מסתכל, רואה ידע, אמר לה, this rabbi, ג'אנס זה צ'יינג' אול מי לייף, הרב הזה שינה לי עכשיו את כל החיים, מה קרה? ואני אספר לך סוד שאף אחד לא ידע, אני יהודי, קוראים לי זלי קמלמן, למדתי בפולניה, אני יודע א' ב', וכשראיתי בספר את הקשר בין הכוכבים לא' ב', נדמתי, בגלל שבאמת המשמעות של האות הולכת ישר עם הכוכב, למשל ג' גומל גמילות חסדים, הולך עם צדק. אברהם לא לתחת צדק. בקיצור, אותו אדם, הכל השגחה שהייתי באותו זמן בלוס אנג'לס, והוא ראה בספר את המספר של הבן דוד שלי בסנטה ברברה, הוא טלפן אליו, ובדיוק אני הרמתי את הטלפון, אומר לי, I saw your book, was amazing, I saw happy to be a Jew, שמח להיות יהודי, שראה שיהדות, יש בה את כל החוכמות, הוא הזמין אותי אליו הביתה, התלמי, מה לך עגלת כושר, אני אזמין אנשים מהוליווד, יהודים שידעו מהי החוכמה של יהדות, הוא שם מזוזה. זה שינוי גדול כמובן, לפני זה הוא התבייש להיות יהודי. אמר, הרבנים אמרו לו, תעזוב את האסטרולוגיה, בשורה מה זה אסטרולוגיה? אסטרולוגיה אפשר להתכחש אליה, מה זה? אפילו פרעה ראה בכוכבים, מה שיכול להיות לעם ישראל. וברוך השם הוא שם מזוזה, הוא נפטר.